בסדר, בסדר. סוף השביל הזה יש את החדר אוכל. מתחת לחדר אוכל יש את המועדון לחבר, פתוח גם לאורחים. יכול להכין לעצמך קפה, לעיין בעיתונים, לשחק שח, ככה. יש גם דומינו. בסוף השביל הזה שמאלה, פינימט. בסוף השביל הזה שמאלה, ליד מגדל המים, יש את הבריכה. אם אתה רוצה לצאת לטייל, אתה עובר את הבריכה, דרך שיכון הוותיקים, עולה על הגבעה, מומלץ בחום, בריכת האירוסים בעיצומה. תודה. בדרך חזרה, אתה יכול לעבור דרך חנות המפעל שלנו. תוכל 24 שעות, יש תנאי תשלום מיוחדים לאורחים. מה אתם מייצרים? מוטרות. מוטרות לבית, למשרד, גם לייצוא. צריך מוטרות? אני לא חושב. תמיד טוב שיש בבית. נחשוב על זה. טוב, צריך עוד משהו? מסודר. סיגריות? בטריות? סכיני גילוח? מסודר, תודה. טוב, אם אתה צריך עוד משהו ממני, אני גר פה בסוף השביל ליד חדר הילדים. אשתי עושה עוגות יוצאות מן הכלל. תודה. 4 שקל פרוסה. תבוא. אולי אחר כך אני טיפה עייף עכשיו. ואני עומד פה ומנדנד לך. אוקיי, אז תבלה. תודה. רעות. צהריים טובים. אני חתן מהתרבות. הכל בסדר? אחוז. מצוין. רק רציתי לעדכן אותך, יש ריקודי שנות ה-60 הערב בפאב של ליאן. תודה. ליד החנות יד שנייה. תבוא, אה? לא, אני באתי בעיקר לנוח. תבוא, יש בירה במחיר של בבו. תראו לך את הכל פה כבר? כן. חדר אוכל, אתה יודע איפה זה? כן, פה ישר עד הסוף. אתה לא יכול להפסיק להתגעגע עליו, כמו שאומרים באנגלית. You can't miss it. אה? רוצה עוד משהו באמת יפה? אמרו לי, זה הבריכת אירוסים על הגבעה, אני יודע כבר. עזוב אותך אירוסים. סיור דילול תנים, כבר היית? אולי מחר. אני יכול לסדר שישלחו לך SMS, זה רץ פה כמו זבל. בסדר. צריך מוטרות. עוד לא הגעתי לזה. סכיני גילוח, סיגריות, אמצעי מניעה, אתה לבד פה? כן. תבוא הערב לריקודי שנות ה-60, אולי נסדר לך דוכן ללילה אחד, כמו שאומרים באנגלית, אה? One night stand, אה? מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתה מגיע הערב לריקודי שנות ה-60, אנחנו נסדר 50 שנות ה-90. אני באתי בעיקר לנוח. מה, לנוח זה סיפור אחר. ציינת פעם קיבוצניקית? מזמזתי נחלאי. רק אחוז מזערי נשאר בסוף במשק, זה לא נחשב. אבל סמוך על חטא, אני אסדר את זה. אתה צריך עוד משהו? בטריות, סכיני גילוח, אמצעי מניעה? תודה. בסדר. כשתחזור לעירה, אם תצטרך מישהו, ניתור חלונות בסנפלים, מובים, גלגל לך סושי. הבן שלי, בחור 10, יעשה הכל בשבילך. דני חטא. יאללה, יהיה בסדר. תראות. תודה.
נתן אמר לי שאתה פה לבד. אני אבא. נעים מאוד. האמת היא שאני לא גרה בקיבוץ עכשיו, אבל אני עומדת בבאר שבע. אבל יש לי תורנות השבת. תורנות? חדר אוכל. ראית בגבעת האירוסים? עוד לא. רוצה שאני אקח אותך לשם? טוב, נראה לי שאם תסלחי לי אני מעדיף להיכנס למיטה. כבר? כבר? חבל. דווקא חשבתי שיהיה רומנטי. אני אקח את שמלת ההוראה הקטנה שלי. נלך לגבעה. תודה. כמה זה? כמה מה? כמה אני צריך לשלם? בשבילך. אתה חושב שאני זונה? אני לא יודע, כל הזמן כל מיני אנשים פה מנסים למכור לי כל מיני דברים, מה? אתה באמת חושב שאני זונה? תגיד, אתה לא מתבייש? אני ממש מצטער, אני באמת אתה מצטער? תראה איך המוח שלך עובד! תראה, איזה דימוי נורא יש לך עלינו! תראה לאן החומרנות הזאת מובילה! אי אפשר להיות סתם נימפומנית! זה בלי שיחשבו שאת זונה! אני לא יודע מה להגיד, אני ממש מצטער. אתה רוצה שאני אביא לך משהו לשתות אולי? לא, בסדר. אני חושבת שאני כבר אלך. אני ממש מצטער, באמת. זה מוטרות? בשביל זה באתי.